אני פשוט לא מאמינה ששלומי היה מסוגל לעשות דבר כזה. אני חשבתי שהוא חבר שלי. אוי, שלום, באמת, אגמי, מתי תביני כבר שהאנשים האלה בחיים לא יהיו חברים שלך? כן, אבל ממש לגנוב ממני? זה כאילו נשמע לי לא הגיוני. יש לי צמרמורת מזה, תאמין עלי. סליחה, רגע. נו. זה לא נראה לי, סוזי. אני לא יכול להשאיר בן אדם חפי פשע, זה לא מה שסגרנו. מה לעשות, ניסו? החיים דינמיים, יש התפתחויות לא צפויות. אני מסרב לשתף עם זה פעולה, סוזי. מה אתה אומר? לא זכור לי שסרבת לקבל את המעטפות שנתתי לך. מעניין מאוד מה המפקדים שלך יגידו כשהם יגלו את זה. מה את רוצה שאני אעשה? שום דבר. עד עכשיו אין שום הוכחה, נכון? יפה, אז שהשלומי הזה ימשיך לשבת בכלא, עד שהתיק ייסגר מחוסר ראיות, או שיותר טוב, עד שנמצא איזה ראיה נגדו. אוקיי. אוקיי. ניסו! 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 רצית הוכחה שלא עשיתי את זה, נכון? יש מצלמות אבטחה במסעדה. הכל מצולם. תתקשר לשם וישלחו מישהו להביא אותם לפה. פליז אחי, זריז. אני מת הביתה.